מטרת הסרטון היא להדגים כיצד יוצרים היפר קישור. ניתן ליצור היפר קישור בכמה אופנים. בכל אחת מהאפשרויות ניתן לבצע את הקישור באמצעות מלל, באמצעות תמונה, באמצעות צורה, כל אובייקט כזה או אחר. בגדול יש יצירת היפר קישור לכתובת, יש יצירת היפר קישור לקובץ, ויש יצירת היפר קישור באותו מסמך. אנחנו נעבור שלב שלב, ואני אתן הדגמה באמצעים שונים. במידה ולמשל אני רוצה, יש לי פה את התמונה, ואני רוצה ליצור בין התמונה לבין הכתובת, אוקיי? אני מסירה את ההיפר קישור. במידה ואני רוצה ליצור קישור בין תמונה לבין הכתובת, אני מקליקה, מסמנת את התמונה, מקליקה קליק ימני, היפר קישור, בוחרת את הכתובת שאותה אני רוצה לקשר, ומאשרת. באותו אופן אני יכולה גם להסיר את הקישור, קליק ימני, אסר היפר קישור, או ארוך היפר קישור, נניח ואני רוצה לשנות את הכתובת. כמו שנעשה לגבי תמונה, אותו דבר לגבי טקסט. אני מסמנת את הטקסט, קליק ימני, היפר קישור, בוחרת את הכתובת, לא חייבת כמובן מההיסטוריה, אני יכולה לבחור לכתוב בכוחות עצמי, אוקיי? מה שבא לי, ומאשרת. אותו כנ"ל גם לגבי צורה. זה אופציה אחת, שאני יוצרת את החיבור בין האובייקט לבין הכתובת. יש לי עכשיו אפשרות ליצור קישור בין מלל, תמונה, צורה, לקובץ ספציפי שנמצא על גבי המחשב. אני מסמנת את המלל במקרה הזה, קליק ימני, היפר קישור, ובוחרת את הקובץ שנמצא על גבי המחשב הרצוי. נניח והוא חשוף לי פה, אני בוחרת לחיצה וישר אני רואה פה שהוא מקבל את הקישור אליו. במידה ולא, יש לי פה אפשרות לבחור לקחת את זה מהמחשב שלי. אוקיי? מכל מקום במחשב. אני מאשרת, כבר בחרתי לי קובץ, אישרתי. ברגע, אם אני רוצה להפעיל בכלל את ההיפר קישור, כמו שכבר עשינו כאן ולא הפעלנו, אני יכולה ללחוץ, אני ארצה ללחוץ על ההיפר קישור, זה או קליק ימני ואני פותחת את ההיפר קישור, או דרך יותר יעילה, לחיצה על הקונטרול ולא לעזוב, ולעמוד על ההיפר קישור. הוא הופך לי את הסמן של העכבר ליד. קליק, במקרה של הקובץ, הוא מזהיר אותי שיש קובץ שאני רוצה לפתוח, ושאני אוודא שהוא באמת קובץ לא מסוכן למחשב שלי. אני מאשרת. Okay? ואז אני בעצם רואה את הסרטון שחיברתי. אותו כנ"ל לגבי הכתובת. ברגע שאני לוחצת על הקונטרול, משתנה לי הסימון של העכבר, קליק, והוא יפתח לי את האתר. אוקיי? אלה בעצם אופציות יחסית יותר קלות. אנחנו מתרכזים עכשיו באופציה שהיא קצת יותר מורכבת, ולכן צריך לעבוד בה בצורה שיטתית. אם אני רוצה ליצור קישור בתוך מסמך, אני בעצם צריכה למצוא מקום, איפה אני מסמנת לאן להגיע. עכשיו, תדמיינו שהמסמך הוא דף חלק. אם אני רוצה לדעת באיזה מקום במסמך להיעצר או למקם, אני חייבת שיהיה לי איזושהי סימניה, איזשהו מקום שככה אומר לי, פה עצרת. לכן אני נדרשת, לפני שאני עושה את ההיפר קישור, ליצור סימניות. הסימניות מה הן? סימניות הן בעצם יוצרות לי את המיקום של העכבר בתוך המסמך. אם אני למשל לוחצת פה, ואני אצור סימניה, אני עוד רגע יראה, בעצם מה שיזכר זה המקום פה, המקום של העכבר. כל פעם שאני אשלח לסימניה הזאת, הוא יגיע לנקודה הזאת. בגלל שאמרנו, הדף הוא חלק, הוא בלי שום סימנים, אני רוצה לסמן את המקום שבו אני רוצה לעשות את ההיפר קישור. איך אני בעצם מסמנת? אני שואלת את עצמי קודם כל, אם אני מבצעת היפר קישור, לאן אני יגיע עם ההיפר קישור? לאן אני רוצה להגיע? הסימון שאני מסמנת קודם כל זה הסימניה. אז אני צריכה לבדוק לאיזה מקום אני רוצה להגיע, כי לשם אני רוצה ליצור
את הנקודה, אוקיי? סימון המילה שאליה אני רוצה להגיע, שם אני יוצרת את הסימניה. אני מסמנת, אם אמרנו, אמא אמרה שמחר תקנה לי מתנה, במילה אמרה אני רוצה שילחצו על המילה אמרה, לאן יגיע הקורא? לפועל בעבר. כשיקראו תקנה, אני רוצה שיגיעו לפועל בעתיד. אז אני מסמנת את המילה פועל בעבר, הולכת להוספה כי אני רוצה להוסיף משהו, סימניה, ונפתח לי חלון. בחלון הזה אני צריכה לרשום את השם של הסימניה, אוקיי? אני מסירה פה את הסימניות הקיימות, בשביל שככה תראו את זה, איך זה אמור להיראות. זו סימניה שקיימת בקובץ, אני כרגע לא רוצה לגעת בה, בשביל באמת לא להרוס את הקישור שכבר נעשה. במקרה הזה אני רוצה לרשום משהו משמעותי, שאני לא אצטרך אחרי זה להיזכר ולחשוב למה התכוונתי. אני רוצה שכשיהיה אמרה יגיעו לפועל בעבר, אני ארשום פועל בעבר בתור סימניה. פועל. קו תחתית תמיד לחבר בין המילים, כי מותר רק מילה אחת ברצף. ואני מוסיפה. ברגע שהוספתי, אם אני אכנס עכשיו להוספה סימניה, אני אוכל לראות את הסימניה שיצרתי. יצרתי סימניה אחת, אותו כנ"ל אני עושה, אם אני רוצה שיהיה המילה תקנה וזה יגיע לפועלים בעתיד, אני מסמנת את פועלים בעתיד, הוספה סימניה, פועל בעתיד, ואני מוסיפה. שוב, ניתן לראות שיש לי עכשיו מספר סימניות בקובץ. עכשיו, אחרי שסימנתי את הסימניה, אני בעצם יכולה ליצור את ההיפר קישור, כי את ההיפר קישור אני שולחת לסימניה. אם אמרנו שלפני כן שלחתי לקובץ או שלחתי לכתובת, פה יש לי פתאום מקום בתוך המסמך שאליו אני יכולה לשלוח. אמא אמרה שמחר תקנה לי מתנה, אני מסמנת את המילה אמרה, קליק ימני, היפר קישור, ועכשיו במקום לרשום כתובת באתר באינטרנט או לצרף קובץ, אני מחפשת את הסימניות שלי. תסתכלו בצד שמאל של החלון שנפתח, סימניות, ואז אני יכולה בעצם לבחור את הסימניה. במקרה שלי, אני רוצה פועל בעבר, אני מאשרת. ברגע שאישרתי, שימו לב שבכתובת, מה שבעצם חיברתי, זה הקישור שיהיה לי. אישור. נוצר לי ההיפר קישור. אותו כנ"ל אני עושה לגבי תקנה, קליק ימני, היפר קישור, בוחרת את הסימניות, בוחרת את המקום הנכון בתוך הקובץ, אישור. עכשיו אם אני רוצה לראות שזה עובד, אני לוחצת על קונטרול, קליק, קפץ למקום המתאים. קליק, קפץ למקום המתאים. עכשיו מה הכי חשוב לזכור? אמרנו שהוא זוכר את המיקום בתוך הדף. זאת אומרת שאם אני עכשיו אעשה פה Enter ויזיז את המילה, הקישור לא יזוז איתי. אוקיי? למה? כי הוא זוכר את המקום, הוא לא זוכר את המילה שסימנתי. לכן נורא חשוב לשמור על המיקום שסימנתם. אני ארצה לרווח ביניהם, אני ארווח או מעל או מתחת, לא במקום עצמו. כי ברגע שאני ארווח מעל, זה יזיז את המקום איתי. אוקיי? תתבוננו. אוקיי? זה בגדול איך שיוצרים את ההיפר קישור. מה שכן חשוב עדיין בהיפר קישור לזכור, שלפני שאנחנו עובדים בהיפר קישור בתור מסמך, אנחנו צריכים לחשוב עם עצמנו מה אנחנו בדיוק רוצים, לאן אנחנו רוצים להגיע, להפוך אותו לסימניה. איפה אנחנו רוצים שההיפר קישור יופיע, בוחרים את הסימניה המתאימה. אוקיי? דבר אחרון לפני שאני מסיימת, במידה ואני לא רוצה להשתמש בקונטרול, נניח ויש לי תלמידים שלא מסוגלים ללחוץ על הקונטרול ולעשות עוד פעילויות, יש לי אפשרות לשנות את ההגדרה של הקובץ, רק של הקובץ הספציפי הזה, קובץ, אפשרויות, ובתוך האפשרויות אני הולכת לתצוגה,
למתקדם, ובאפשרות להשתמש בקונטרול ללחיצה להפעלת היפר קישור, אני מסירה את הסימון ומאשרת. כרגע, ברגע שאני אתקרב, אוטומטית יש לי את היד. מתי זה טוב ומתי זה לא טוב? זה טוב כשאני רוצה שרוב הקובץ שלי הוא עם היפר קישור, ואין צורך לשחק עם הקונטרול. זה לא טוב כשיש לי אובייקטים שאני גם רוצה להזיז. כי ברגע שיש לי אובייקט שאני רוצה להזיז, הוא אוטומטית נותן לי את היד, אין לי אפשרות את הלחיצה, את הסמן לאחוז. כשאני אנסה לעשות קליק ולתפוס את התמונה, זה בעצם יקשר אותי אוטומטית לאתר. זה משהו שרק תדעו. יש אפשרות כמובן להחזיר, קובץ, אפשרויות, מתקדם, ולסמן וי. ברגע שסימנתי וי, אנחנו חוזרים למצב הקודם, שיש לי צורך בקונטרול. תודה רבה.